בני ברק, תל ארכיאולוגי, כן, יש כזה דבר. בתוך בני ברק, תל ארכיאולוגי מהתקופה הפרסית. עיר קדומה שיושבה על ידי לוויים, שיבת ציון, הגולים חוזרים מבבל, ומקימים עיר בתוך השטח של המוניציפלי של בני ברק היום. בקצה של קריית הרצוג, לא להאמין, ליד כביש, אם המושבות, תל ארכיאולוגי, תל זיתון. קדימה, הצטרפו אליי. ממש סמוך לכביש אם המושבות, בקצה הצפוני של פרדס כץ, תוך גינה שנקראת גבעת הזית, ליד האספרגוס. וואו, תוך בני ברק. המקום הזה נחפר פה ממה שאנחנו יודעים לפחות פעמיים. בואו נעלה לראש הגבעה. זוהי גבעת קורקר. נחפרה פה הפעם הראשונה ממה שאנחנו יודעים לפני כ-60 שנה, ולפני פחות מ-20 שנה שוב חפרו כאן, מצאו כאן חרסים מהתקופה הפרסית. קריית הרצוג, וזו הגבעה. בואו נתחיל לחפש חרסים. כפי שאתם רואים, המקום פה לא נחפר בצורה יסודית. פשוט רק להוריד את הראש ולמצוא פה את החרסים. מצאו פה כלים לפני כ-2,000 שנה, אפילו מתקופות קדומות יותר. כן, כן, זה בבני ברק. אנחנו למרגלות התל, התל הוא מאוד מאוד נמוך. אז כפי שאמרנו, כנראה שהחפירה פה הייתה ממש בתחתית התל ובאופן שטחי ביותר. זהו, דווקא למטה אפשר למצוא ממש חרסים גדולים מאוד. זה לא להאמין, כל זה בתוך בני ברק.